תגיד לו שמיטל בטלפון. בשבילך, הוא גם יקפוץ על המתח בעמדה. אסה, תביא לי את הטלפון, אני מדבר עם אסה. תביא לי את אסה, ואני מדבר איתו. אני גם יכול לדבר איתו. הוא לא עולה בטלפון. אני פעם זה כאן פעם. חתיך חסר. הוא דומה לשי 360. כל זה שלך? כל זה! זה רק חצי. טובול, כל זה שלך? בוא תעמוד כפרה עליך. כל זה שלך? ובלי זה הוא לא טוב. כל זה יש שלך? לך כזה? כזה? יש לך כזה? יש לך יש לך כזה? טובול, כמה לך יש? בוא נראה את שלך. גבר היום, אתה כזה גבר היום. תוריד, נו בוא נראה, כן? אבל אם אני מורי, אז הוא היית מת. כמה את שמנה? אם תיגע בה, אני אזרוק עליך פה קופסאות ערק. קופסאות. מה אתה מסתכל על העניין? לא יתנו שאתה חושב שתנו? זה קטן מאליו. היום בא לאנשים להרגיז אותי. מה אתה בא? למה אתה בא?